אני לשם שינוי לא באתי לדבר על חיסונים והכל. ברוך השם הרב האיר את עינינו של כולם, אני מאמין. לפני 7-8 שנים בערך קיבלתי איזושהי מחלה שהיא לא כל כך שכיחה, לא מחלה כל כך ידועה. היא נקראת טרשת נפוצה. עכשיו, מאוד שכיחה, מאוד נפוצה. כן, נו. אני פחות שמעתי עליה בכל השבע-שמונה שנים האלה. יצא לי לדבר עם הרב בהרצאות, יש גם הרצאה של תשובה של הרב קניבסקי על שתי תשובות של הרב קניבסקי על שידוכים וכולי, יש את זה גם. אני גם שם יצא לי לדבר, פשוט לא הזכרתי את זה אז לרב, את כל העניין הזה של המחלה, כי זה לא כזה מפריע לי ביום יום, ברוך השם, הבנתי שיש לזה כמה דרגות, אני יש לי את הדרגה הכי נמוכה. אבל בכל זאת, גם הרב בשיעור הזה הזכיר שהרפואה לכל המחלות בעצם זה השמחה וכל מה שהרב אמר. אז בלי שום קשר, אני אדם מאוד שמח ואדם ש... כן, אבל לא להבין, נגיד אם יש לאדם סתימה בלב, כן. זה לא מספיק לשמוח, צריך גם לטפל בדברים שכבר הסתבכו. נכון. כן. אז בגלל זה אני בכל מקרה הגעתי לכאן בשביל לבקש מהרב איזושהי עצה, בקשה. דילול דם, כדורים לדילול דם. לא לוקח כלום, חוץ מפעם בחודש איזשהו עירוי שהוא בעצם... ולא אמרו לך שצריך לעשות משהו עם דילול דם? לא. בטוח שלא? אני כבר 8 שנים עם זה. אז יש לי הצעה בשבילך, תאכל כל יום חופן שקדים ואגוזי מלך. וזהו? זהו. כמה כל יום, כל הזמן? חופן אמרתי. כל הזמן? כל יום. כל יום. כמו התימנים. וזהו? זה היה שומר עליהם. היו לוקחים קצת צימוקים, קצת זה, קוראים זה ג'עלה. וזהו. זה לא נותן להסתיידות בעורקים. זה שומן בריא. בסדר. מה? לא כדורים. לא כלוי, טבעי. כן, תודה רבה לך. תודה רבה, תודה. רפואה שלמה. אמן. כן, תן פה.